then you blame me. Like to make jokes, but they think that I'm crazy. I know that I'm perfect the way God had made me. זו רכבת אחרונה. זאת ממש לא רכבת אחרונה. יהיו עוד רכבות בהמשך. אוקיי? אז כאילו, גם את לא מכירה אותי. לא להגיד לי כאילו זו רכבת אחרונה. יש עוד רכבות אחר כך בחיים, לא... רכבת אחרונה. שימו לב, זוהי הרכבת האחרונה. תודה. אנחנו מתחילות כזה תמיד באיזה מין, כמו חימום כזה, משחק חימום. אני אתן לך 2 מילים, ואת תבחרי אחת מהן. זריז. מוכנה? ילדה או אישה? אישה. בית או חופשה? בית. להישאר או ללכת? להישאר. כסף או תהילה? לא זה ולא זה. את חייבת אחד לבחור. אוקיי, אז תהילה. אוקיי, עד עכשיו ענית בדיוק כמו שציפיתי. באמת? שתדעי לך, כן. טוב, אנחנו בקרוב אצלכן, איתי באולפן, רינה מצליח, אשת התקשורת, הוותיקה והמוערכת, ולאחרונה גם שחקנית. וצריך גם להגיד, אישה בת 68, שאינה אימא. רגע, בחודש הבא. את עכשיו 67? אל תזרזי לי את זה, לא, זה בסדר. כמעט בת 68, שאינה אימא. זאת גם איזושהי זהות שאת נושאת איתך. כן, למרות שאני לא מודעת לה ביומיום שלי, את יודעת, זה לא משהו שאני... כן. נשאלת שאלה איך אפשר להיות מודעת למשהו שאת לא. לא, ובמיוחד אני לא מודעת לזה כי אלה החיים שרציתי, כי אלה החיים שבחרתי, כי כך התגלגלו חיי, כי אף פעם לא הפריע לי, כי זה לא הציק לי, כי אני לא מרגישה החמצה, כי בסך הכל אני סבבה עם זה. אז אני לא חיה את זה כל רגע. היה לך איזה רגע כאילו שאמרת, אני לא יהיו לי ילדים? כן, אני חושבת שזה התברר לי. לא עשיתי מזה החלטת דרמה. את זה מראש. לא עשיתי מזה דרמה, אבל כן, הבנתי שלא יהיו לי ילדים, כן. בסדר. וקיבלת את זה באיזושהי השלמה. כן, בבחירה, לא בהשלמה. אני יכולתי, את יודעת, 20,000 שקל, כמה? עולה בנק הזרע? זה לא כזה ביג דיל לעשות ילד עכשיו. נכון. אני גם נורא לא רציתי להיות בהיריון. כן, זה מגעיל. לא? זה קצת מגעיל. גם ללדת זה קשה. כאילו, זה נראה לי דוחה. זה נורא כואב. זה גם כואב, אבל גם, אני חושבת שאובדן השליטה על הגוף הוא מלחיץ. מספרות שאת יודעת שזה דווקא, את פורחת בטריימסטר השני, אמא שלי אמרה לי כאילו, את נפתחת כמו צביטוצ'יק, ברוסית פרח. כאילו בטריימסטר השני את נפתחת כמו פרח. זו הרגשה כאילו עילאית, אבל זה גם נורא מפחיד. את כבר לא, יש איתך עוד מישהו? ככה אמא שלך מנסה לפתות אותך? כן. זה לא מאוד עובד. זה מעניין, היום דיברתי עם אמא שלי בבוקר, ואמרתי לה שאני פוגשת אותך,
ואמרתי, מה לשאול את רינה? תגידי לי מה לשאול אותה. והדבר הראשון שהיא אמרה לי לשאול, עינתי, תשאלי אותה אם היא לא מצטערת. נכון. זה כאילו הדבר הראשון שעלה לה. ואני חושבת שהשאלה הזאת מגלמת בתוכה איזו הנחת יסוד שיש לרבות מאיתנו, אולי כחברה כזה. אבל אני אגיד לך למה, השאלה הזאת היא מאוד לגיטימית. בגלל שזה עניין שאין ממנו חזרה. זו בחירה שאין ממנה חזרה. זאת אומרת, לא יעזור, מגיל מסוים, אישה כבר לא יכולה להביא ילדים. נכון. וזאת הסיבה שהרבה עושות, שלא תצטערי, שלא אחר כך תצטערי, שזה שיקול, רק שזה נורא בעייתי. ואם אחר כך אני לא אצטער, מאיפה אתם יודעים שאני כן אצטער? אז למה? ואגב, נכון להיום אני לא מצטערת, ויכול להיות שאני פעם כן, אני לא יודעת. זו שאלה שהיא במקום. זו לא שאלה מופרכת, כי את יכולה לעשות משהו היום, ואת יכולה להגיד, אוקיי, אני לא עושה את זה, אני יכולה לעשות את זה מחר, אני יכולה לעשות, רציתי לבקר ביפן, אוקיי, לא עשיתי את זה, אני יכולה גם בגיל 60, גם בגיל 70 לבקר ביפן. נכון, אבל למה... אבל לעשות ילד אני לא יכולה בגיל 60 ובגיל 70. אבל למה כשאת כן עושה ילד, לא שואלים אותך, את לא חושבת שתתחרתי על זה? כי אני אגיד לך למה. כי הדיסוננס האנושי לא יכול להסתדר עם זה, שאת עשית, בדרך כלל כשאת עושה משהו, את חייבת לחשוב שעשית נכון, אחרת קשה לך מאוד לחיות. נכון. בוודאי כשזה ילדים. אגב, עשו מחקרים וגילו, שאם נגיד את מתלבטת בין פז'ו לרנו, סבבה? ואת קונה פז'ו, לרוב את תסתכלי רק את הפרסומות שמחזקות את הבחירה שלך. נכון. לא את הפרסומות שמערערות את הבחירה שלך. בטח כשמדובר בילד, אז כבר יש ילד. אבל את לא רואה את המוסר הכפול שבלשאול את השאלה הזאת על מישהי שלא עשתה, אל מול לשאול אותה על מישהי שכן עשתה? לא. אני לא כל כך מחמירה עם האנשים לא. אני מודה שאותי פחות שואלים את זה, באמת אני לא יודעת שאני עוברת מתחת לרדאר, אבל גם פחות שאלו אותי למה את לא עושה ילדים, גם פחות שואלים אותי אם אני מצטערת, גם פחות בחיים הציקו לי עם זה, הייתה לי אמא מופלאה שאפשרה לי לחיות את החיים שלי, אז כאילו, אני מרגישה איכשהו לא רק שבחרתי במה שאני רוצה לעשות, גם החברה לא לחצה עליי יותר מדי, לא הכבידה עליי, ואולי זה קשור. איך את מסבירה את זה? אני חושבת שכשבן אדם חי טוב, יש ביטוי בצרפתית כזה, שחי טוב בתוך האור שלו, אז הוא פחות מזמין את זה, והוא פחות רגיש לזה גם. אתה מבינה? כן. אם את חיה בסדר, ואומרים עליה, לא, אז אמרו, את לא מאוד נפגעת, זה לא, כי את סבבה עם עצמך. וגם כשאת סבבה עם עצמך, את מעוררת פחות, לא מרחמים עלייך, לא אומרים אם היו לילדים, אז אם הייתה, מקבלים את האישה סבבה, חי את החיים שלה, נהנית מהחיים שלה, משקיעה את האנרגיות שלה במקומות שהיא אוהבת, מצליחה. כאילו את אומרת במידה מסוימת, מה שאנחנו רואות זה איזה שהם שיקופים של מה שאנחנו מרגישות מבפנים. קצת כן. אני חושבת על עצמי ועל ההתלבטות שלי ועל הייסורים שלי ואיך כל דבר מפעיל אותי, ואני רוצה להסכים איתך, כי אני בעצמי כאילו לא בשלום עם הדבר נכון. הזה. אבל את תמיד היית ככה, כלומר זה... תראי, בוא נגיד שאני הייתי ילדה נערה, שהפנטזיות שלה לא היו בית עם בעל וילדים ולבשל, וזה לא היה הפנטזיות שלי. הפנטזיות שלי היו... מה? להמציא תרופה, בגדול, את יודעת. אבל כן אמרת לי שנגיד הייתה לך בובה, והיית משחקת בבובה, נסיעה אותה בעגלה. לגמרי, כן.
יש אותה עד היום, את הבובה? יש אותה עד היום. כל הבובות שלי הן עד היום מורטטות, אבל הבובות שלי, ומאוד רציתי עגלה, גם כשהיה יקר לקנות לי, מאוד רציתי עגלה לתינוק. כן, הייתי מאוד ילדה, כן. אבל, והחיים שלי הובילו אותי, שנגיד כל החיים פחדתי ממחויבות, וכל החיים התרחקתי מלהתחייב ליחסים קבועים, ותמיד רציתי להרגיש שתמיד יש לי את האופציה. לברוח? חופש? כן, שיש, נגיד להתחתן, תמיד אני נורא בוכה בחתונות ומתרגשת וזה, אבל מצד שני, אני רוצה להחליט זה וזהו כאילו, כן. וזהו כאילו, ואם קורה משהו, ברור שלא קורה. את מכירה את השיר של דני גרנות, זה זמר שאת בטח לא יודעת מי הוא. מעטים יודעים אותו גם מהדור שלי כולו, אבל היה לו שיר מר נרקיס. מר נרקיס רווק ידוע, הוא מבוקש בעיר מאוד, אך בכל סופי שבוע יש לו הפתעות. אז מר נרקיס, הוא פוסל את זאת כי היא זאת, והוא פוסל את זאת, והוא פוסל את זאת, והוא פוסל את זאת. בסוף הוא הולך לישון לבד. אז זה נכון שמרוב שאת רוצה להשאיר לך כל הזמן אופציות שיבוא משהו עוד יותר מצעיר, ועוד יותר, בסוף את יכולה להיות לבד, וזה, אבל מצד שני הציפייה הזאת, אגב, גם בגילי אני עוד מצפה לדבר הגדול הזה שעוד יקרה. רואים עלייך. אז הציפייה הזאת היא... מחיה אותך. לא חושבת שהיא מחיה אותי, אני לא צריכה שיחיו אותי, אבל היא משהו מרנין בלב. אבל, אז מרוב שכל הזמן ברחתי, וזה כמו כשהייתה אפשרות, נניח לקשר יותר רציני, אז זזתי הצידה, וכשזה היה יותר משהו לא היה לו סיכוי, אז דווקא שם כן הרגשתי טוב, כל מיני כאלה, וכך הגענו הלום, ואני לא בהגדרה על-הורית, אני לא משהו מתנגדת אני אוהבת משפחתיות, אני מאוד משפחתית, אני מאוד מחוברת לאחיינים שלי, לנכדנים שלי מאוד. תסבירי רגע מה זה נכדנים. נכדנים זה הנכדים של האחים. זה... הילדים של האחיינים שלך. נכון. זה ענק, אגב, זה סידור ענק. זה, את פנית לאקדמיה ללשון העברית? לא, אני ביקשתי מהם שהמציאו שם, וקצת אחרי זה, אני חושב, אולי פנו אליהם גם אחרים, אבל נראה לי שזה בעקבות הפנייה שלי, הם המציאו את המילה הזאת נכדנית, ואני משרשה אותה בציבור, וזה עסק מדהים, זה מלא אהבה, בלי מחויבות, בלי אחריות. כן. זה כיף. כן. זה כיף. ולמזלי, אז יש לי משפחה שעוטפת, שיש לי המון יחסים של דודה, ודודה גדולה, אגב, לנכדנים זה דודה גדולה, אם את שואלת. לאחיינים אני דודה, ולנכדנים אני דודה גדולה. ודודה זה דבר מאוד נחמד בחיים. אבל זה לא שאני שיש לי איזו התנגדות, או שאני חושבת, למשל, אין לי בכלל את העניין הזה, לא להביא ילדים לעולם הזה, והעולם הזה הוא אכזרי, לא באמת, כאילו. מצד שני, אני לא שופטת אף אישה שמביאה ילד לבד, אבל אני יודעת בוודאות שזה לא, אני יודעת כי יכולתי לעשות את זה, אבל, ובחרתי לא לעשות את זה, כי, בוא נגיד, זה פורמט שפחות אני אוהבת. להיות אם יחידנית. כן. כן. שוב, אני לא שופטת מי שעושה את זה. לך פחות מתאים. כן, אני גם, בתפיסת העולם שלי, זה דבר שהוא, כאילו, זה עונה על הצורך של האישה, שהוא, תראי, בשביל הרבה נשים, ילד הוא סוג של שכפ"ץ. מה זה אומר? זה אומר שלא משנה מה אני עושה עם החיים שלי, יש לי ילד. זה מה שאמא שלי אומרת. תעשי שיהיה. שיהיה לך. זה כבר הקיום שלי מוצדק. זה לא משנה.
אני כן, אני לא, אני פה, אני שם, יש לי ילד. הוא מגדיר אותי, הוא נותן לי זהות, הוא גורם לי להיות לא רק אהובה, חיונית. חיונית. ומועילה. ונצרכת. שזה הכל בסדר. אני תוהה אם הייתה לך כן איזושהי נקודת מפנה, שבה הדבר הזה דגדג לך, היה אולי איזה גבר שכן ראית איתו איזשהו סיכוי שזה יקרה. היה לי פעם בן זוג שדווקא, שכל פעם כשהייתי בלחץ, כשהמחזור היה מאחר, היה אומר דווקא לי לא אכפת, דווקא לי לא אכפת, דווקא לא. מיכל. כמו רציתי כמו חשבתי מיכל? חשבתי שאם תהיה לי בת, אני אקרא לה מיכל. אבל אני הייתי תמיד מפוחדת אימה, תמיד שאני אכנס להיריון לא מתוכנן. אז לא, אבל כשהגיע הגיל, את יודעת, ובתקופתי לא היה... באיזה גיל? תכניסי אותי רגע שאני אדע. באיזה גיל? אני לא יודעת בדיוק להגיד לך, אולי 40 ומשהו, לא יודעת. באיזה גיל זה היה? אני יכולה לחשב לפי הגיל של הבן השני של דנה וייס, כי זה היה בתקופה הזאת שהיא נכנסה להיריון השני שלה, היא אמרה לי, נו, רינה, בואי ונעבור את ההיריון ביחד, ונעשה את החופשת לידה ביחד. וישבתי איתה ודיברנו על זה, ואני זוכרת שבכיתי, והחלטתי שלא. ובתקופה הזאת אי אפשר היה להקפיא ביציות. מה שאני חושבת שאם אפשר היה, הייתי עושה. הייתי מרחיקה לעצמי את אבל אני לא יודעת אם הייתי משתמשת בזה, אבל לפחות הייתי נותנת לעצמי את האופציה הזאת לבחור בהמשך הזמן. על מה בכית אבל? בכיתי כי הרגשתי שאני עושה החלטה חשובה בחיים שלי. כלומר, על האובדן של האופציה שכן. היה לך תמיד את השתי אופציות, ואז... כן, במיוחד, כן, הרגשתי שאני מקבלת החלטה חשובה. וזה מעורר רגש? כן, אני בוכה, כן, בכינו ביחד, בפגישה הראשונה שנפגשנו, כבר בכינו שתינו. כן, אני בכיינית, כאילו בכי אצלי דמעות, זה לא כזה דבר, נניח. כן. אני זוכרת שבכיתי, ואני זוכרת שחתי לא, ואני זוכרת שאח שלי, שלצערי כבר לא בחיים, האח האהוב שלי, הוא האח שבדיוק מעליי בגיל, והיה לה יום אחד ואמר לי, רינה, אני מאוד אצטער שאת לא תחווי את חוויית האימהות, ואני חושב שהיית יכולה להיות אימא נהדרת, אבל תעשה את ההחלטות שלך, רק אני רוצה להגיד לך דבר אחד, שאם תחליטי להביא ילד לבד, תדעי שכל המשפחה עומדת מאחורייך. איזה מתוק. הוא אמר לי את זה פעם אחת, וזהו. אגב, הבנות שלו, והנכדות שלו, והנכדים שלו, הם אהבות מאוד גדולות שלי בחיים. תספרי אולי על אמא שלך, על התמיכה שלה בך. אמא שלי היא כאילו אישה מהדור הישן, והיא לגמרי, בהתנהלות שלה לגמרי הייתה אישה מאוד מתקדמת, אפילו יותר מאיתנו הילדים שלה. כי היא אמרה לי פעם אחת, ילד זה סוג של מטרה בחיים, לגדל אותו וככה וזה. היא אמרה לי, אבל את יודעת שיכול להיות שאם אני הייתי גדלה בדור שלך, גם אני לא הייתי מביאה ילדים. היא אמרה לך? וואו. והיא גם סיפרה לי שפעם אמרו לה, מישהו אמר לה, איך הבת שלך לא מתחתנת, וזה וזה, אז היא אמרה להם, מה אתם רוצים? מכל הילדים שלי היא הכי מאושרת, למה אני אלחץ עליה? אבל אמרו לה הרבה דברים עליי, אמרו לה גם איך את כל הבנים עשית יפים, ודווקא את הבת. את הבת היחידה? כן. והאחים שלי באמת הרבה יותר יפים ממני. בפער. אז כל פעם כשהייתי מספרת את זה, היא אומרת לי, לא נכון, לא אמרו לי את זה, אני אומרת לאמא, אבל אני שמעתי. יואו. כן. אבל את אומרת משהו חשוב, בעצם דיברת בהתחלה כאילו על הסנטר הזה שיש לך, ושאת שלמה מבפנים, ואני חושבת שהתמיכה הזאת של אמא שלך, זה משהו שמאוד נתן כוח. נכון.
אני לא יודעת, אני לפעמים חושבת, את גם אמרת שאם היה לך בן זוג, נכון, שאת אוהבת מאוד, יכול להיות שהיית עושה ילדים? נכון. ואם הוא היה רוצה. אבל ההוא שאמר לך, לא נורא שיאחל לך המחזור, מיכל, כן, נעשה נכון, את מיכל. אבל- כאילו בסוף את בוחרת, כן, אבל זה היה... זוגיות שאני לא... כאילו, זה היה אהבה מאוד גדולה, אבל כאילו... לא משנה, שם זה לא יסתדר, אבל... אני חושבת שאם הייתי עם בן זוג, שהייתי מאוד אוהבת אותו, ושהוא היה מאוד רוצה ילד, ושכאילו הייתי מרגישה שאנחנו הולכים לחיות ביחד, לא יודעת אם לא הייתי מחליטה כן להביא ילד, אני לא יודעת. באמת, כזאת נדיבות בשבילו לעשות? אני חושבת שכן. אני רוצה להגיד לך שהיום, בשלב הזה של חיי, אפרופו אם היא מצטערת, אם הייתי צריכה להגיד מה יותר חסר לי בחיי, בן זוג או ילד, חד משמעית בן זוג. חד משמעית. מבינה אותך. מבינה אותך. אבל שוב, כל החיים שלי, מה שניהל אותי זה החוסר מחויבות. הפחד מלהתחייב, הפחד להגיד זה וזהו. זה, כן. ובמקומות שכן רציתי, אז כבר הם היו דפוסים. הגברים. גם היו כאלה. אבל איך תדעי, יכול להיות שאם הם לא היו דפוסים, לא הייתי רוצה אותם. בדיוק. את זה אני לא יודע אף פעם. זה מעניין כי... כאילו מצד אחד את מצטיירת כאילו מאוד bad ass כזאת. כאילו נגיד סיפרת לי שאת גרה בדירת 4 חדרים, ושאלתי אותך למה את צריכה כל כך הרבה חדרים, ומה ענית לי? בגדים? יש לי הרבה בגדים. שזה כאילו תשובה מדהימה בעיניי. את כזה חיה את חייך. וזה כל כך רחוק מהדימוי שאני מכירה, של אישה מבוגרת, בלי ילדים, שהיא או מסכנה, או מרירה. אבל לא נכון. איפה את... תני לי דוגמה של מישהי כזאת, שאת מכירה. כאילו כל מיני דודות כאלה, שמספרים לך עליהם שהן עריריות, והיא מסכנה, ואין לה. אבל זה כבר לא של הדור שלנו. את חושבת שמשהו משתנה? את מרגישה? כן. תראי, עצם זה שאנחנו מקיימות את השיחה הזאת אומר משהו. אני חושבת שאת בכלל מקיימת את השיחות האלה, שאת כבר רק רוצה להיות יותר שלמה עם ההחלטה כן להיכנס להיריון. זה מה שאת חושבת? אני מודה שאני מרגישה את עצמי נכנעת לאט לאט. ככל שעובר הזמן, אני מודה, אני כאילו... לא נכנעת, נכנעת זה לא טוב. זאת התחושה שלי. אולי אפשר להיכנע גם בצורה שהיא בסדר, שהיא רכה יותר. ואת מבינה מה אני מתכוונת? להפסיק להילחם. מרגישה שנורא נורא נלחמתי. אבל למה נלחמת? למה? מה מפחיד אותך בילד? לאבד את עצמי. לאבד את עצמי. וקצת יותר בספציפית? שאי אפשר לברוח. שאם כאילו לא מתאים לי, אני קמה והולכת. אבל בואי, אז זה, את לא עושה ילד לבד, אז יש לך... עוד בן אדם. ואמא שלך שהיא כל כך רוצה שתעשי ילד, בבקשה, תתני לה אותו ותברכי. לא, איזה, לא. אז לא, אבל אפשר בימינו, אני גם ראיתי את זה, בשונה מאמא שלי, שהייתה מחויבת לנו 24/7, אז היום אפשר להיעזר הרבה במטפלות, נשים מצליחות לעשות קריירה עם ילדים. את יודעת מה? אבל זה נכון שזה מחויבות לכל החיים. כן, אני אדייק, כי אני מרגישה שלא עניתי בכנות. אני חושבת שאני מפחדת מזה שזה יהרוס לי את הקשר, את הזוגיות שקיימת עכשיו, שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני לא יודעת מה יהיה האבולוציה של הדבר הזה. כן, אבל זה יהיה תלוי בך.
תלוי בי? לגמרי. למה? בגלל שיש נטייה לנשים, ברגע שנולד להם ילד, להעביר את כל המטען הרגשי שלהן אליו. נכון. זה טעות שהן עושות, שנובעת מהרבה סיבות. קודם כל, כי בתת מודע הכי עמוק של אישה, מצויה, אני לא אגיד כל אישה, היא מתחתנת בשביל להביא את הילד. אוי. עדיין רוב הנשים מרגישות שהמימוש המלא שלהם הוא דרך הרחם. באמת. את מבינה את זה, או שאת קצת בזה לזה? אני לא בזה לזה. אני חושב שזה לא הדרך היחידה למימוש עצמי של אישה. אני הייתי רוצה שיותר נשים יעשו את מה שאת עושה. שיותר נשים יבחנו את האופציות שיש להם בחיים. שיותר נשים יהיו מודעות לאופציה הזאת. ושיותר נשים יבינו שהן יכולות לממש את עצמן ולהצליח ולהיות מאושרות. בלי. גם בלי ילדים. כן. אפשר. בואי נגיד דבר אחד שאני יכולה להגיד בוודאות. אפשר להגיע לגיל 68. אחר כך אני לא יודעת, אני יכולה לעדכן כל שנה. אפשר להגיע לגיל הזה, ולא להרגיש שהחיים שלך לא טובים. זה כבר מנחם אותי, שתדעי. זה מנחם אותי. כי אני אומרת, אם אני אצעד בדרך הזאת, אני יכולה לראות מה מחכה. כן, אבל זה לא בתנאי שיש לך בן זוג, שאת אוהבת ושהוא אבל מה זה בן זוג? אפשר להיפרד גם. אבל את לא רוצה להיפרד ממנו. נכון. אם היית רוצה להיפרד ממנו, אז אין לך בעיה. החיים שלך איתו טובים, את אוהבת אותם. את אוהבת את הזוגיות הזאת. אני אוהבת את הזוגיות. אני יכולה לדמיין את עצמי לבד, לא בזוגיות. ואני תוהה, נגיד, אם באמת אם הייתי לבד, אם הייתי רוצה, אם היה עולה לי. כלומר, אולי יש משהו בזה שכאילו... אבל זה בסדר. הפורמט הזה, כאילו נראה לי זה לא עובד. ילד שמצטרף לתוך זוגיות, זה כאילו... לא יודעת. למה? מה, את מפחדת לאבד את האהבה שלו? כן. שאיתו עבר לילד? כן, בטח. ואם זאת תהיה ילדה, אז בכלל הלך עליי. באמת? בטח. אבל את לא רואה זוגות סביבך שזה לא קורה? לא כל כך. אני רואה המון ייאוש. אבל שוב, זה גם שאלה, במה אני מקיפה את עצמי ובאילו עיניים אני מתבוננת באנשים. אני רואה ייאוש ועייפות ואיזו צניחה מאוד גדולה. בשנים הראשונות, אבל את רואה זוגות ששורדים, ושניהם מאוד אוהבים את הילדים, ועדיין אוהבים זה את זו וזו את זה. אבל יש זה חוסר ביטחון, את צריכה את זה לבדוק. אני בודקת. מדברת איתו על זה? בטח. ומה הוא אומר? הוא אומר שהוא רוצה להיות איתי, ושמה שחשוב לו זה להיות איתי, והוא אוהב אותי. אבל הוא מבוגר ממני גם. אז אני חושבת שזה קצת שונה גם עבורו. כי הוא אצלו החלון גם לא כיף להיות אבא פעם ראשונה בגיל 50. נראה לי. בואי נדבר על זה, לא יודעת, זה לא נראה לי להיט. בואי, אצל גברים זה פחות בעייתי. אבל זה מוזר שזה מה שמפחיד אותך. מה? הפחד לאבד את האהבה שלו. אני לא חושבת שזה מוזר, אני חושבת שאנחנו נכנסות לתוך מערכות יחסים בשביל לקבל, להיות נאהבות ולאהוב. ושזה דווקא הגיוני שאת אומרת בעצמך, תשומת הלב מוסתת אל הילד. זה אצל נשים, זה לא אצל גברים. אני עם אנרגיה זכרית מאוד מאוד רצינית. לרוב זה לא קורה עם גברים, זה קורה עם נשים. מה שקורה שנשים הם אלה שמייצרות את הניתוק מהבעל או מהגבר, ואז הוא מגיב לזה בחוסר אונים. כן. בואי נגיד שאם אני הייתי במצבך, אגב, אם הייתי מאוד מאוד אוהבת מישהו, גם מאוד הייתי רוצה, כן, אני חושבת לעשות איתו ילד, כן. ואם הייתי רואה את החיים שלי איתו.
בסוף זה לא אהבה על חשבון. בסוף זה שניכם אוהבים עוד מישהו. מזה באמת אני לא חושבת שאת צריכה לפחד. אם הקשר ביניכם הוא טוב ויציב, מזה באמת אני לא חושבת שאת צריכה לפחד. תראי, זה יהיה נורא עצוב אם עכשיו זה יקרה, ואז ניפרד. ואז נהיה כזה, את יודעת, כל אחד כאילו מגדל את הילד כזה אצלו, בנפרד, ואז אני אהיה כזה בשביל זה. אבל למה שתיפרדו? כי דברים קורים בחיים. נו. מה זאת אומרת למה שאני... כי דברים קורים. ברור, את יכולה לתת מפה ולהידרס, דברים קורים. אני נדרסתי גם בעבר. אני רוצה להגיד לך, היה לי לא נעים. נדרסת? כן, עברתי תאונות דרכים. אני פשוט מאוד מודעת לחמקמקות הזאת של החיים, ולזה שכאילו יכולים לקרות דברים נוראים. כן, אבל אי אפשר לחיות ככה. אפשר להיזהר, אולי. אפשר אולי להקשיב לאינטואיציות, אני מציעה, ולהימנע מדברים שעלולים לגרום לך לקריסה. אולי. אולי הפחד... ומה האינטואיציות שלך אומרות? שזה יגרום לי לקריסה. שזה מסוכן עבורי. עם זה אי אפשר להתווכח. אבל יותר חשבתי שאת מפחדת מהדבר שאמרת בהתחלה, שזה לכל החיים. גם. אי אפשר להחזיר את זה אחר, אי אפשר להחזיר. נכון, את מכירה אישה שעזבה את הילדים שלה? כן. כן, תספרי לי. לא משנה, אני מכירה, ויותר מפני אחד. שעזבו. ברור, את גם מכירה. ברור, אבל זה נדיר, זה נכון שזה נדיר. כי הן לא רצו להיות אימהות יותר? כי זה הכביד עליהן, כי הן היו צעירות מדי, כי הן לא ידעו לאן הן נכנסות. כן, אבל לך זה לא יקרה, כי את יודעת לאן תיכנסי. מאיפה אני יודעת? לכי תדעי מה יצא. את חוקרת את זה. אני חוקרת, נכון. אבל לכי תדעי מה יצא. מה יצא? באמת? יצא חיתול פיפי קקי, חיתול פיפי קקי. הרבה זמן, לא לישון בלילה. ואחרי זה הוא מתחיל לחייך, והוא מתוק והוא חמוד. וכשהם מתחילים ללכת, כשהם בני 3, תדעי לך, עד גיל 3 זה חרא באמת. עד גיל 3 באמת זה סתם עבודה קשה, אבל מגיל 3 הם באמת יצורים מתוקים. אני לא אוהבת תינוקות. אני אוהבת אותם כשמתחילים לעשות את הצעדים הראשונים ולהגיד את המילים הראשונות. אז זה מתוק. יואו. זה מעסיק אותך מאוד? את רואה מה קורה? את בלילה כשאת הולכת לישון, את חושבת על זה? כן. זה מעסיק אותי מאוד. לפעמים אני חושבת שהעובדה שזה כל כך מעסיק אותי, אומר שאני צריכה פשוט לעשות את זה ולהיפטר מזה כבר. כן, כי אותי זה לא העסיק. כן, את אצלך נון אישיו. לא, כל כך, לא. חשבתי, אבל בואי, בוודאי לא התייסרתי מזה. גם עכשיו יש לי חברות שלוחצות עליי לקחת כלב. תראי, זה נורא כיף, הוא קופץ עליך כשאת באה הביתה. אז אני אומרת, אם היה לי סבלנות לטפל בכלב, הייתי עושה ילד, כאילו, לא רוצה להיות אחראית על אף אחד. אני מסתפקת בלהיות אחראית על עצמי. בואי נגיד ככה, יש לך 30 שנה עליי, בערך. ספרי לי למה להתכונן אם אני צועדת בדרך הזאת שלו. אני לא יכולה להגיד לך. אני רק יכולה להגיד לך דבר אחד, שאני מאוד בעד התהליך שאת עושה, שהוא לבדוק באמת אם אני באמת רוצה, אם אני מוכנה, אם אנחנו מוכנים, אבל אני לא חושבת שיש משהו שיכול ללמד מישהו אחר. אני חושבת שכל אחד צריך לעשות כל אחד צריך לעשות את הדרך שלה, ואני כן חושבת שכל אישה צריכה להרגיש שהיא בטוח בוחרת בזה. שצריכה תמיד לבדוק שהיא לא על אוטומט עושה את זה, שהיא לא עושה את זה כי היא לא מרגישה שיש משהו יותר טוב שמגדיר אותה חוץ מילד, שהיא לא מרגישה שזה מה שמצפים ממנה,
שהיא לא מרגישה שהיא התחתנה, אז עכשיו זה ילד השלב הבא, כל הדברים השטויות האלה. אגב, מי אמר שאחרי שמתחתנים חייבים להביא ילד? כל הדברים האלה, כן. לא ללכת עם הנורמה. אני אומרת כל הזמן, אל תסתכלו החוצה, מה אחרים עושים, מה אחרים אומרים, מה נכון, מה מקובל, מה מצופה, תסתכלו פנימה. מה טוב לי, מה מתאים לי, מתי זה מתאים לי, איך זה מתאים לי, אם אני באמת רוצה את זה, אם אני חושבת שזה יעשה לי טוב, אם זה מתאים לחיים שלי, אם זה מתאים לאישיות שלי, זה הדבר. אבל אם את לא יודעת מה מתאים לך, איך מגלות? אז תסתכלי עוד יותר עמוק פנימה. תקחי זכוכית מגדלת. כן, את מרגישה שכאילו התשובות נמצאות בתוכנו? רק בפנים, רק. וכבר חצבתי וחצבתי וחצבתי, ומה עוד כבר, כאילו, מה עוד אפשר לעשות? רק זה. ואולי צריך זמן עוד. אז בואו נחכה קצת. ותגידי, כשאומרות לי, נגיד, תעשי כי מי יטפל בך כשתהיי מבוגרת? את חושבת על זה לפעמים? כן. אז קודם כל, בכולם מטפלות הפיליפיניות, נכון? ואז אתה אומר לעצמך בסדר, אז יהיה לי מספיק כסף כדי לקנות את העזרה בכסף. אז הנה, רינה, את כן אומרת לי לעשות משהו, את אומרת, ילדים לא תמיד הם ערובה לזה שיש לנו לטפל. ואני גם, באופן אישי, חושבת שהאחיינים שלי יטפלו בי. עשיתי תמדיל, אבל? אני באמת חושבת את זה. מה? כאילו, חתמתם? לא, אני באמת חושבת שיטפלו בי. אבל אם לא, בסדר, בסוף כל האנשים המבוגרים מטופלים על ידי עובדים זרים. אני שואלת את זה, כי זה באמת איזה משהו שמשרישים לנו במוח כזה, שזה איזושהי סיבה למה כן. אבל אני אומרת, את לא יכולה להחליט בגיל 40 לעשות משהו שישרת אותך בגיל 80. את יכולה? את יכולה להשקיע בשוק ההון. נכון, לא, אבל אני אומרת, משהו שאת תעשי, מביאה ילד בשביל שבגיל 80 יהיה מי שיטפל בך, בואי, זה לא, באמת. את צריכה לעשות ילד כשאת מרגישה שיש לך את התשוקה הזאת, שיהיה לך את הדבר הזה, שהוא יהיה תלוי בך, ואת תלויה בו, והאושר שלך תלוי בו. את מכירה נשים שעשו את זה בלי תשוקה, אלא מתוך הסכמה לסיטואציה? אני חושבת שחלק גדול מהנשים עושות את זה ככה. אחרת, מה זה העניין הזה שאישה מתחתנת, ומיד, נו, מה? למה הקשר הזה בין נישואים לבין הריון? תוך שנה את צריכה להיכנס להריון. למה? מי אמר? למה? ואם אני רוצה רק להיות נשואה. כן, את מכירה זוגות כזה מבוגרים שאין להם ילדים? שהם מאושרים ביחד? באופן אישי, אם אני מכירה, לא יודע. היית מאחלת לעצמך משהו כזה? זוגיות כזאת? ארוכת שנים עם מישהו ולא להביא. לא יודעת אם היה לי בן זוג בגיל שעוד היינו יכולים, לא יודעת להגיד לך באמת. אני לא יודעת כי אין לי עקרון של בעד או נגד. אני לא יודעת, אני חיה את המיית ליבי. כמה שאפשר יותר. אני חיה את מה שקצב הלב שלי רוצה. בא לי ללמוד ממך. איך עושות את זה? אני חושבת שזה הכי קל, פשוט החיים לימדו אותנו לא להיות מספיק קשובים לזה, וזה הדבר הכי קל, תחשבי. מה יותר קל מאשר לעשות את מה שאת רוצה? גם את, מה שמקשה עלייך, זה כל המסביב. כן. אני חושבת, את יודעת, חשבתי על זה שהייתי רפאית, עכשיו להיות בהיריון, כאילו. כן. לעבור את כל הקטע הזה, וכל זה היה נראה לי משהו שמה זה אני לא רוצה אותו. כן.
את אומרת, היית קשובה לעצמך, כן. פשוט לגוף גם. נכון. תני לי לבדוק אם יש לי משהו. אחר כך תלמדי אותי איך את עושה את התסרוקת שלך. אני אלמד אותך. יש לי משהו טוב. נו. אני רוצה לדבר איתך על הדבר הזה של להיות לבד. הפעולה הזאת, של לדעת להיות לבד. את מרגישה שאת יודעת להיות לבד עם עצמך? אני יודעת להיות לבד, ואני מאוד יודעת להיות לבד. אני יודעת ללכת לשבת במסעדה לבד, אני יודעת ללכת לקולנוע לבד, אני יודעת ללכת לאירועים לבד, אני יודעת לנסוע לחול לבד, אני יודעת לעשות הכל לבד. לא תמיד בא לי לעשות את זה לבד. לפעמים בא לי עם מישהו ולא תמיד יש. ואז אני מרגישה שאני משלמת מחיר מסוים, אבל אני משלמת אותו יחסית בקלות, בגלל שזו בחירה שלי, ושזה משהו שככה אני ניהלתי את חיי, כי אני עשיתי מה שרציתי, וגם אם כאילו באיזשהו מקום בדרך לקחתי את הפנייה הלא נכונה, אולי, אבל זאת פנייה שנראתה לי נכונה אז. כן. אז אני לא עשיתי אותה כי אמרו לי, כי עשו לי, כי ככה עשיתי. כל החיים שלי, נגיד עם גברים, פחדתי ממחויבות. אוקיי, אז את מגיעה לשלב שאת יודעת, את באמת לבד. ואז את מגיעה לגיל שאת כבר לא כזאת אטרקטיבית. ואז את מגיעה לגיל שגברים בגילך נראים לך נורא זקנים, שאת ממש לא רוצה להיות בחברתם. מצד שני, גברים בגילך יוצאים עם בנות 40 ו-50, הרבה יותר צעירות, כאילו, כן. קצת, מה, את יודעת. יש לי המון חברים, יש לי באמת חברים וחברות ומשפחה, ואני לא בודדה. כן. ועדיין כן זה חסר, וכן לפעמים אני מרגישה שאני משלמת מחיר על זה שכל החיים רציתי להיות ציפור חופשי, ועכשיו כדי בא לי ללכת לסרט, ולא תמיד יש את ההוא שזמין, בא לך לבוא שאת אוהבת את הדברים שהוא אוהב, שאתם יכולים לתת לבלות ביחד כשבא. זה חזק, כן, סבבה, אז אין את זה. לעומת זאת, אין אף אחד שמנג'ס לי, ואני לא צריכה להסתיר את שקית הקניות שלי, ואת יודעת. כן, מישהו שנמצא לך בתוך הבית כל הזמן. זה גם... וגם שאת באה הביתה, למשל, בסוף יום מתיש, באמת, אני חושבת שהיה לי קשה, וגם אני אוהבת להשאיר כלים בקיר, סבבה? שבוע, אכפת לי. אני קודם אומרת, הם לא נעלבים ממני, הם סבבה, הכלים, מחכים לי שבוע. אבל אם היה מישהו בבית, לא רוצה, אני עושה את החיים שלי איך שבא לי. שבוע אחד אני מבשלת כל יום, שבוע אחד אני כל יום אוכלת בחוץ. אני עושה מה שבא לי. כן, את ממש עושה מה שבא לך. כן. אני לא מכירה הרבה נשים כמוך, שעושות מה שבא להם. אבל יש, אני חושבת שיש. תראי, הרבה נשים חושבות שזה שהן מתנהלות לפי הנורמה, זה דבר שהן בוחרות. הן לא מספיק מודעות לסוציאליזציה שהן עברו. תגידי על זה משהו, באמת אמרת שסיפרת על השיחה בינינו לחברים, ושאת מרגישה שהם טבולים, אמרת את המילה טבולים. כן, נכון, כי אני מנסה להסביר להם את העניין הזה, נגיד, הייתה שם מישהי, ואני מנסה להסביר לה, שרוב הנשים עושות ילדים לרוב מתוך כוח האנרציה והדבר הזה, שזה מה שנשים צריכות לעשות. לא, אבל זה לא זה, ואז היא נתנה לי דוגמה שהוכיחה בדיוק את מה שאני מנסה להגיד, אבל היא לא הבינה את זה באופן הזה, כל כך עמוק בתוך הקטע הזה, שזה התפקיד של האישה, להתחתן וללדת ילדים, אבל אני רציתי ילדים, ברור שרציתי. את חושבת שאת ואני מיוחדות במידה מסוימת? אני חושבת שכן, אבל אני חושבת שכבר פחות ופחות. עובדה שאת הרבה יותר צעירה ממני, ואת חושבת על זה, ואני, את יודעת, אני לא באה להרבה פודקאסטים, ואני לא עושה הרבה שיחות, אבל שיחות מהסוג הזה חשוב לי לעשות. לא בגלל שאני רוצה לשכנע אנשים לא להביא ילדים, ממש לא. בגלל שאני רוצה מאוד לשכנע את הנשים
להיות מודעות לכל האופציות שיש להן בחיים, ולא להביא ילדים, ולא להתחתן. זאת אופציה, והיא לא כזאת רעה. וואו. טוב, מה עוד תגידי לסיום, לנשים שצופות בנו ומאזינות לנו? שיש הרבה דרכים להיות מאושרות, ולאישה יש הרבה דברים לממש את עצמה, ולא כל הדרכים האלה צריכות לעבור דרך הרחם. ולעשות ילדים, גם חיות עושות. זה הדבר הכי קל. אבל אסור שזה יהיה הדבר שהוא החוט המוביל שלנו בחיים. העולם הזה מציע לנשים הרבה יותר. שהן יכולות לשלב עם ילדים, שהן יכולות בלי ילדים, אבל יש להן הרבה אופציות, חוץ מאשר לחשוב שזאת קודם כל הדרך למימוש עצמי. לא, לא, לא. את יכולה להיות אישה בזכות עצמך, גם עם ילדים. את בן אדם שלם, שלם גם בלי ילדים. ולכן תמיד זה משגע אותי כשאני יושבת בפורום של אנשים, גברים ונשים, אומרים שכל אחד יציג את עצמו, הגברים תמיד יציגו את התארים שלהם, ונשים תמיד יגידו, אני אימא ל3 ילדים מתוקים. לא, את לא. שווה לידי עיתונאית בחירה, ועברו ככה להציג. אני סבתא של יואב וחנן. את לא. את לא, את אישה מאוד מצליחה, את היית עיתונאית מאוד בחירה. את עדיין עושה דברים מאוד גדולים קודם כל. מעצבן אותך. מאוד. מה את חושבת שאני אבחר? בואי נתערב. מה? בעוד שנה, אוי, לא. אבל את מבטיחה שאת מתקשרת אליי. מה? ואת אומרת לי, אני בהיריון. למה את רוצה שאני אהיה בהיריון? לא, אני לא רוצה. אז למה נתערב, כי את אומרת, זה מה שיקרה. אני חושבת, אני חושבת שאת בסוף תחליטי, אני חושבת שבתוך תוכך כבר יש את זה, פשוט מנסה לקבל תמיכה להחלטה, אבל אני חושבת שאם לא היה לך בן זוג, יכול להיות שלא היית מביאה ילד, אבל עם בן זוג אני חושבת שכן. אני חושבת. אני גם הייתי מייעצת לך ככה. ואם הזוגיות ביניכם טובה, באמת טובה, אז אין לך מה לפחד. לא את תאבדי את האהבה שלו, ולא הוא יאבד את האהבה שלך. בסוף רינה מצליח, מנסה לשכנע אותי לעשות ילדים. כן, כי באמת אני חושבת שאם זה הפחד, אני חושבת באמת שהוא לא יתממש. זה גם יהיה הרבה תלוי בכם, ואם אתם מודעים לזה, זה לא יקרה. טוב. תזמיני אותי לברית. את יודעת מה? אם תהיה ברית, אני אזמין אותך לברית. בסדר? קבענו. סגור.